אנחנו אוחזים בסעיף ד'. יש איזה, לפני שאנחנו נתחיל את סעיף ד', סיכום קצר, אולי איזה תיקונים קטנים של שנגיע למה שדיברנו קודם. דבר ראשון, דבר טכני, בטעות אני אמרתי שהרב אמר את המיימר אחרי קבול השבת לפני מייריב, וזה לא נכון. המיימר נאמר אחרי מייריב. אני היה לי את זה ממה ששמעתי ונגיע לשנים אחרות. תושן חי, תושן חוף א', אז הרב אמר את המיימר בין קבול השבת למייריב. תושן חוף ד', לפי מה שהתגלה עכשיו ביומנים, אז אחרי מייריב הרב אמר את המיימר. סתם, שלימוס או עניין לדעת את המציאות. המיימר הראשון בליל שבת. דבר אחד. דבר שני, מישהו שאל פה בשיעור, בנגיע למה שכתוב בדף יוזיין, תזיין יוזיין, שיש את הסורי הפקידים, ויש את אנשי החיל. זה שני עניינים. סורי הפקידים, שהם בקיאים בתכסיסי המלחומה, ויש את אנשי החיל, שהם עושים את המסוס נפש בפייל. אז דיברו על זה, מה זה שתי העניינים האלה. אז ראיתי בצדקס פרזוינוי, במיימר של שבס, שם הרב אומר, מאוד מעניין. שם, דיברנו שזה שתי יופני, שתי דרגות. יש את אלו שעוסקים בתכסיסי המלחומה, ויש את אלו שעושים את המלחומה בפייל. עבוד במיימר, בצדקס פרזוינוי, הרב אומר שגם אלו שהם סורי החיל, והם עוסקים בתכסיסי המלחומה, כשמגיע ניצוחן המלחומה, הם גם כן צריכים להיות כמו האנשי החיל. זה דורשים מהם גם כן את הקבול הסייל, המסירס נפש. זה למרות שבכלל ישנם שני קבוצות, יש את אלו שעוסקים בתכסיסי המלחומה, שהם מתעסקים יותר בגילויים, כאילו באסכולה, ויש את אלו שהם האנשי החיל, מסירס נפש, ושניצוחן המלחומה צריכים שגם את פקידי החיל יהיה להם את התנועה של מידס הנצח, התנועה של מסירות נפש. עוד נקודה לשלימוס העניין. עכשיו, דבר אחרון, התחלנו פה להסביר, רוצה קצת לחזור על הנקודות החשובות של השיעור הקודם, כדי שנוכל להבין מה הולך עכשיו על הבמיינו. החידוש של הסעיף הזה, כן? אמרנו, שאיר אינסוף למעלה תקץ ולמטה דין תכליס, שזה ה... גילויים באופן הכי נעלה, שזה עדיין עניין של גילוי. אחרי זה נגיע אויצר, שזה סוסום של מיילה מגדר גילוי. אז מה זה הגילוי באופן הכי נעלה? זה העניין שירסוף למיילה, קץ למטה דין תכלס. ופה במיימר הוא בא לבאר את האפלואה בירסוף למטה דין תכלס. אז לפי מה שדיברנו, רוצה לסכם, מה החידוש של סעיף י' ד'. אמרנו שיש כמה פרוטים בעניין של למטה דין תכלס. יש את היסהבוס, זה דובר בסעיף י' בייס, שאינסוף מהווה ריבוי אלומס, וגם בהם הוא מהווה באופן של אין קץ ואין תכלס, ריבוי הספירס, ריבוי אלומס, ריבוי נברואים, מורב ומסך, אבל זה בעניין היסהבוס. בסעיף י' גימל, הוא התחיל להגיד שזה לא רק בעניין היסהבוס, אלא גם בעניין היספשטוס והגיל. חידוש והפלואה באיר אינסוף למטה הדין תכלי זה שהאיר אינסוף הוא מתפשט ומתגלה בתוך כל האילומס עד למטה מטה הדין תכלי. ובזה גופה, מה יהיה הפלואה? יש בזה כמה פרטים. הפלואה הראשונה זה שהוא מתגלה בעניינים כאלה שמבחינת מטה. אתה מדבר על הגילוי שלו, לא מה הוא עושה, שהוא בגילוי, הוא בהספשטוס ובגילוי, הוא נרגש, הוא מתגלה. במה הוא מתגלה? אז זה שהוא בגילוי ולפני הצמצום, מייקו משמלו, זה לא חידוש. אפילו אחרי הצמצום, אילומס אינסוף, זה גם לא חידוש. אפילו באילום הצילה, זה גם לא חידוש. כי הם קהילים. והקהילים יש להם ביטל, ייחוד, זה חתחיל להם. אבל מטו, שהוא לא כלי, זה עניין של ביה, זה גוש הנפרד. וזה גופה, מטו מטו, קליפס, טרח, ולכן בסעיף י' ג' היה כל הריחס, כמו שהרבה פה חוזר על זה, ומביא מים כל הפרוטים. אז זה מטו מטו, ואז זה אומרים שאף על פי כן,
עיר אינסוף, הוא למטו מטו שהעיר אינסוף מתלבש. זה הפשט גילוי, גילוי באופן של אסלאפשוס. כי יש גילוי שלא באופן של אסלאפשוס, אבל אז אין לזה קשר עם המטו. גילוי כמו שאמרנו, עיר הבלי גבול, שמתחילה, נמצא בכל מקום, צמצום של היקיפשוט, שם זה לא ועוד של מטו מטו, שם אין מטו. שם פירוש אין מלבד, התחילה מציאס. חידוש פה הוא שהוא יורד ומתלבש בכל המטו מטו, בכל אילום ואילום לפי עניוני, והוא נשאר עיר אינסוף. זה יהיה בהמשך המים. שלמרות כל האסלאפשוס עד למטו מטו, אף על פי כן זה לא שפחות עיר אינסוף. הוא נשאר אינסוף. ואמרנו בשיעור הקודם שיש בזה כמה פרטים. באפלוי שבזה יש כמה פרטים. האפלוי שבזה הוא. שתי הקצוות, גם שהוא בהמטו מטו, בכל פרט ופרט שבהמטו, אין שום פרט בהמטו שבו הוא לא נמצא, כל פרט בהמטו, ויחד עם זה, מה נמצא שם? לא הערה מצומצמת, עיר אינסוף נמצא שם, עיר אינסוף הוא למטו מטו. אז עכשיו הוא באמצע להסביר את האבות הראשון, שהוא מתלבש בכל פרט ופרט בהמטו, ועל זה הוא הביא את האבות של ואתו מחייס כולם. זה סעיף י' ד' ובכל זה ואתו מחייס כולם. מה הוא רוצה להגיד עם ואתו מחייס כולם? הוואתו מחייס כולם בא לחדש את אבות של האסלאפשוס, כמו שהסברנו. אם אולי רצה להגיד רק סתם שהקדוש ברוך הוא לגביו, העולמות לא תופסים מקום, או שהוא נמצא בכל מקום, אין לזה קשר עם המטו מטו, בשביל זה לא צריכים להגיד מטו מטו, אין אין מלבד. כאן רוצים להגיד אבות שהוא באסלאפשוס, בהמטו. ועל זה הוא מביא ואתו מחייס כולם. ומה יש בביאתו מחייס כולם? אז בביאתו מחייס כולם, מה שהרב מסביר בסעיף ג', שבביאתו מחייס כולם אנחנו לומדים שלושה נקודות, שהם נוגעים לכל המיימר, לכל ההמשך, לכל הסוגיה. שלושה נקודות. נקודה ראשונה זה שביאתו לא מדבר על עצמוס. מדבר על איך שהעצמוס בא באופן של גילוי. כן? כלא אימא, אני רוצה להדגיש פה, כי אולי זה לא, מהלושן של המים הזה לא מובן. יכולים לעשות טעות. אבל שומעים איך הרבי אומר את זה, אז הרבי בבונט, אז הוא אומר את זה מפורש. הרבי מתחיל ואומר, ואת אומר חייס כולו, שזה לא רק עצמוס. הוא מיד מתחיל, נישט נור עצמוס. זאת אומרת, זה ודאי שבישהו הוא צריך להיות עצמוס. ודאי שואת אומר חייס כולו זה גם עצמוס. איסאוווס יש מאין, זה בכך העצמוס. זה הרבה לא... העניין הזה זה ודאי, זה עניין יסודי. כן? זה גרס הקדש. כל הפרק פה מיוסד על גרס הקדש. בגרס הקדש כתוב שאיסאוווס יש מאין, זה בכך העצמוס. ואם אנחנו נדבר לפי ההמשך של בוסי לגני, אז בסעיף י' ב', זה הרבה במיימר של תושן חוב ב', צריכים לזכור שהמיימר פה זה המשך. זה לומדים את זה פעם בשנה, אז שוכחים, כן? זה מה שקורה לנו, כן? למדנו אותו שחוב בייס, תרחוב ג' אותו שחוב ד', לומדים את זה בשלוש שנים, אז שוכחים מה כתוב בכל מיימר. אבל הסדר העניין עם זה, זה המשך של שלושה מיימורים. במיימר של תושי חוב בייס, הרבי כבר דיבר בעריכוס, שאיר אין סוף הוא אין מן המויר כך עצמוס, ואיסאבוס מגיע בכך עצמוס. וזה כל העניין של אין לילה וסיבה שקון ולוי, שזה רב כך עצמוס. אלא מה? נשנור עצמוס. כן? זה לא נשאר רק בעצמוס. היסב הוא זה על ידי הוער. וזה השאלה, למה צריך להיות על ידי הוער? חייר, היסב, זה שמע עם כך עצמוס. למה צריך שיסב? אז זה כל עבוד פה במיימר, שהכוונה של הקדוש ברוך הוא, הרי זה בעניין הגילוי. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה עניין הגילוי. למה רוצה שיהיה הגילוי? כדי שיהיה אינסוף למטו מטה דין תכלס. אם האיסאוווס היה רק על ידי העצמוס, אז לא היה עניין הגילוי. עצמוס הוא לא בגדר גילוי. אם האיסאוווס היה רק מהעצמוס, כולנו יודעים שכתוב בכל המאמרים. אם האיסאוווס היה רק מהעצמוס, בלי עיר, יכול להיות. יש ברוך הוא כל יוכל, מה הבעיה? ודאי שהוא יכול לעשות יש מאין. עד הרבי. הוא לבד ובכוחו ויכולתו לאבס יש מאין. רק עצמוס יכול לעבוד בעצם. אבל אם לא היה על ידי הוער, אחד מהנקודות שמדובר במאמרים תמיד, אז מה היה? היה איסאוווס של יש באופן שאין לו אילו וסיבה, שקודם לו, מיצוס עם עצמוס. לא היה שום גילוי. הסתכלת על היש, מה היית רואה ביש? מה שהיש הגשמי צועק.
אני באפסיות. אין שום תנועה של גילוי. הקדוש ברוך הוא רצה שכן יהיה גילוי. מה הפירוש גילוי? גילוי פירושו שגם העולם יצעק אינן מלבדי. זאת אומרת שמצד העולם יורגש הליכוס. שזה העניין של אין אינסוף. על ידי שהאיסאוווס היה באופן שהעצמוס התלבש בעניין העיר. Yeah, עניין של גילוי. וגילוי, אז ממילא יש שייכס, מצד עניין הגילוי, אז יכול להיות בהניבו ביטוי גילוי של הליכוס. וזה העניין של אין אינסוף למטה ומטה דין תכליס. מאיפה אנחנו יודעים את זה? שזה גילוי. אומר הרבי זה במילה ואטו. במילה ואטו מובן שיש פה עניין של גילוי. מאיפה זה מובן במילה ואטו? יש פה שני פרטים גם כן. זה גם כן לא ברור פה במיימר. אבל כששומעים הרבי אומר את זה, זה ברור. יש שתי דברים. עצם המילה אטו זה לשון של גילוי. חייר, לחייר זה הפשט. אטו זה לשון של גילוי. כי הפירוש אטו זה, למי אתה אומר אטו? על משהו שנמצא בגילוי. משהו שנמצא בהלם, לא אומרים אטו. אומרים הוא. יש, אצל הקדוש ברוך הוא, יש לפעמים שאומרים הוא. הוא שמו יחוד, הוא. יש עניין של הוא. כאן דווקא אומרים אטו. הלשון אטו זה כשמשהו בגילוי. עניין של גילוי. אז נכון שיש מימורים שמסבירים שהפשט גילוי... יש בעצמוס זה גדר אחר, זה לא גילוי, לא ניכנס לזה עכשיו, זה לא עבוד פה במים. כאן הרבי רוצה להביא דווקא להפך. זה שכתוב בתנך, זה שהעניין פה כתוב ואתו מלושן גילוי, כי פה מדברים לא על העצמוס שמובדל בעניין הגילוי, כאן מדברים בקו הגילוי. כאן מדברים על אור אינסוף. והאור אינסוף הוא גילוי. עניין הגילוי. זה שהקדוש ברוך הוא רצה להיות בגילוי. למה הוא רצה להיות בגילוי? כדי להאיר, להתגלות בתוך גדרי התחתינים. כדי שהאינסוף יהיה בתוך המציאות של התחתינים. וזה נעשה על ידי עניין הגילוי. וזה מה שהרבא ממשיך הלאה. הרבא אומר, מצד אחד הוא כמו, הגילוי הזה הוא בין הריח לעצמוס. למה גילוי בין הריח לעצמוס? למה זה נגיע לפה להגיד את זה? הוא כמוש, העיר הזה הוא בין הריח לעצמוס. כי כאן נגיע לכל עושה המשך, כי אנחנו רוצים להגיד שזה עדיין לא אמיתיס או עיצר. כל הזמן אנחנו רוצים פה במיימר להסביר שני צדדים. מצד אחד להסביר גילוי והפלוא שבעניין הגילוי. מצד שני אנחנו רוצים להגיע שעדיין זה לא אמיתיס עניין או עיצר. אמיתיס עניין עיצר הוא בין הריח לזה. שזה העצמוס שלמעלה מגד הגילוי. וזה העניין של מסירות נפש, העבודה של ניצחון, שמגיע לעצם שמה לא מגיע לגילוי. אז לכן הרב אומר, הקדוש ברוך הוא רצה שאופן בריאה סיילומס יהיה על ידי עיר, עניין הגילוי. הגילוי הזה הוא כמו. הגילוי הזה עם כל האפלוי שלו, שאנחנו נלמד עכשיו, האפלוי הזאת זה אוקם, זה חישך, זה אין ערך, זה כלא חשיב לגבי עצמוס. ולכן זה עדיין לא אמיתי שעניין העיצר. אבל להידור גיסא, ככה עולה ברצינו, שיהיה באופן שהעולם יוכל להשיג אותו, שיהיה באופן של גילוי. עכשיו, בגילוי הזה יש בזה שני שלבים, היסהבוס וחיוס. זה ההמשך. אחרי שאנחנו יודעים שהאופן, איך מגיע היסהבוס אילומי זה בדרך גילוי, עניין הגילוי, אז בגילוי הזה יש שני עניונים, עניין היסהבוס ועניין החיוס. וכאן נשאלת השאלה, מי מדבר על היסהבוס? מה הקשר בין איסאוווס וגילוי? חיו זה גילוי. איסאוווס זה לא גילוי. אם הוות הוא עניין של גילוי, אין סוף הוא למטה ומטה, אין תכלס שהוא בא בגילוי, בא מקבל. חיו זה גילוי. אז זה הרבה מביא, כן? מה שכתוב בתורה שלם, שכל עניין החיו זה, שאתה מסתכל על הניברו, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בניברו. אתה מסתכל על הדשא, אתה רואה שיש השגוח הפרוטיס, שיש השפוע אליקי, זה לא יכול להיות לבד. אז חיוס מגלה, חיוס עניין הגילוי. אבל איסהבוס, רוצה הקדוש ברוך הוא, שהאיסהבוס יהיה באופן של הלם וסתר בירם והנברא. אז אם אנחנו היינו מדברים על כוח העצמוס, אז מתאים לדבר על איסהבוס. אדרבה, באיסהבוס מתגלה כוח העצמוס. כן?
אבל אם מדברים על גילוי, עיר, עיר, עניין, איסלאפשוס, מה מכניסים פה את העניין של איסאבוס? זו השאלה שיש לרבא. איך נכנס פה עניין של האיסאבוס? לכן, מה הרבא, הפרידיקי רבא אומר? מהווה ומחיה. ואתו מחיה סכולם. אל תקרא מחיה, אלו מהווה. מה הקשר פה למהווה? תדבר רק על חיוס. אז על זה הרבא מביא פה את כל הביור. זה עכשיו מובן כל המשך העניין פה בסעיף. מה הביור? הביור הוא שבעצם איך שאיר אין סוף מסתכל, תקשיבו טוב, זה הנקודה פה, איך שאיר אין סוף מסתכל על העניין של איסאבוס, גם איסאבוס הוא פרט בגילוי. אנחנו מדברים פה מצד איר, גילוי, ואתו הוא עניין של גילוי, והוא מביא את התניה, אתו זה ACS, כן? זה עוד ראיה, שכחתי להגיד, כן? הראיה הראשונה זה עצם המילה אתו זה גילוי, הראיה העיקרית, מה שמביא פה, מהתניה, כי ואתו זה אותיות, א', הטוב, הם יצא יספה, ממילא מובן שלא מדברים על עצמו, מדברים על ACS. אבל מה אנחנו רוצים להגיד? כאן מדברים על קו הגילוי. עצמוס כפי שהוא בא באופן של איר, גילוי. מצד עניין הגילוי, איר אינסוף, איר אינסוף, עניין הגילוי, אז הכל זה גילוי. גם האיסהבוס עניין לא הגילוי. לא רק החיוס. גם האיסהבוס הוא באופן של איסלאפשוס. מה עבוד של גילוי? גילוי זה איסלאפשוס, זה מה שהסברנו, כן? גילוי פירושו שהוא נמצא בתוך הדבר. גם האיסהבוס, הכוח המהווה, הוא נמצא בתוך המסהווה. איפה אנחנו רואים שכוח המסהווה נמצא בתוך המהווה, נמצא בתוך המסהווה? זה מצד ההסברה של אין דובר איסס עצמאי. כמו שהסברנו בשיעור הקודם, זה שאתה מסתכל על הניברו, והניברו מוכיח לך על פי שכל, שאין דובר איסס עצמוי, כי העניין הזה נמצא בתוך. אם המהווה היה לגמרי בעבדולה, כמו שאמרנו, אם האיסאבוס לא היה עם אויר, אם האיסאבוס לא היה על ידי האויר, על ידי הקו, האיסאבוס היה מעצמוס בלי הקו, כשבורך הוא יכול, כן יכול, הוא יכול לעבוד יש מאין, בלי שום גילוי. אם האיסאבוס היה בלי שום גילוי, ההסתכלת על היש, לא היית מגיע למסכונה של אין דובר איסס עצמו. כמו שאמרנו, למרות שהשיחל מבין שזה ככה. אבל כל גדרי השיחל לא היית תופסים מקום בכלל. אם לא היה גילוי, אם לא היה גדרי השיחל. וממילא לא היה בכלל כל העניין שבתוך המציאות נראה שהוא מגלה את המעל. רק אחרי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה עניין הגילוי, שהליקוס יבוא בתוך הניברו, איר אינסוף למטו-מטו, שהאיר אינסוף יתגלה בתוך גדרי המטו, איך זה מתגלה? על ידי חיוס. חיוס מגלה את זה. כי חיוס זה עניין הגילוי. כן? אבל על ידי המחיה מגיעים למהווה. על ידי החיוס מתגלה שגם האיסהבוס הוא באופן של איסלאפשוס. שלכן המסהווה מבטא את העניין של אין דבר איסס עצמי, מגלה את הקודש ברוך הוא. ובמילא מה אנחנו מרוויחים מזה? מרוויחים מזה שאין שום פרט במציאות של הניברו שהוא לא צועק איר אינסוף. גם הישו שלו. אם לא היה לנו את כל האבות הזה, היינו אומרים בסדר. אז החיו שלו, התכונס, הטיבים, זה אומר, זה קשור עם איר אינסוף. אבל עצם היש, שם הקודש ברוך הוא לא בגילוי. אז עצם היש מסתיר. אז זה לא יהיה נוסף למטו מטה, דין תכליס. למטו מטה, דין תכליס, זה מה שהרבא רוצה להגיד פה. הלמטו מטו זה בכל פרט ופרט שבניברו. אין שום פרט בניברו שיהיה נוסף לא נמצא שם. ולכן הרבא נוגע שזה יהיה לא רק בהמחאי, אלא גם בהמאווה. וזו הסיבה למה פרידיק הרבא מביא באותה פוסגרטו מחאי סכולום, והוא כותב, מהאווה הוא מחאי. ואחד מלמד על השני. המחיה גם מלמד על המהווה, שגם המהווה זה באופן של איסלאפשוס. אז לכן, הניברו גופה מגלה שאין דבר איסס עצמי, שהאיסהבו זה מצד הליכוס. וממילא כל מציאות הניברו הוא ביטוי של איר אינסוף למטה דין תכליס. זה היסוד של סעיף ג'. אז במילא מה עיקר החידוש? עיקר החידוש זה האיסלאפשוס. עיקר החידוש פה, איר אינסוף למטו מטה דין תכליס, שהוא נמצא בתוך הגדרים של המטו. ולא שמצד איר אינסוף אין מטו, אלא הוא נמצא בתוך המטו, תוך הפרטים, בכוח תו, נמצא, זה הכל הסגלו של איר אינסוף. להידוך גיסא, כמו שאמרנו, הדיוק פה של הרב הזה, הוא לא אור מצומצם.
בעצם נמצא פה כל התקף של האיר אינסוף. שזה עוד נקודה. אם תגיד שזה או מצומצם, אז זה ויתר לא איר אינסוף. לכן הרב מדגיש שזה הניצוב, ניצוב מלך, ניצחיוס. יש פה את הבלי גבול של איר אינסוף, ויחד עם זה הוא נמצא בתוך הציור של גדרי המטו. איך יכול להיות שאנחנו ביחד זה למד עוד מעט? אבל זה בעצם היסוד פה, זה החידוש. והנה, עכשיו ממשיכה לסיב ד' אומר הרבה, והנה מה שקוסו ואתו מחייס כולם, הרי זה כאלה, לא רק אסכולו אלו מזו עניינים דקדושה ורשוס בלבד, כפי שמוצינו כמה פעמים שהכוונה בלושן כל או רק רובי ככולו ולא כולו ממש. אנחנו מוצאים בהלוכה שאתה אומר כולו, אתה לא מתכוון כולו, רובי ככולו זה גם עניין בהלוכה. הייתי יכול לחשוב אותו גם פה, ואתו מחייס כולו, הכוונה בכלולוס. כן, אבל יש יצא מן הכלל. אלו כולל גם מסיניין הקליפס. מה רבי רוצה להגיד פה? כי יש בהלוכה כלל שרובי ככולו. למה הייתי חושב, כאילו, מה כאן אהבה מזה? זה נראה קצת, מה זה? כי יש כזה דין בהלוכה, לכן הייתי חושב, למה ש... מה כאן עבוד? אחרי הרבי כבר הסביר. זה הפשט, ואתו מחייס כולו. למה שאני אחשוב שזה לא כולם, זה רק חלק? מה, מה, מה כאן עבוד? אז בהמשך לכל עבוד של המים, מה החידוש פה? החידוש פה שאיר אינסוף נמצא באיסלפשוס. זה לא רק עבוד באיסהבוס. אם היינו מדברים על איסהבוס, אז אתה אומר, בסדר, כשברוך הוא מהווה, הוא עשה את הכל, הוא ברא גם קליפס את רחה, כן? אבל הרגע שאתה אומר איסלפשוס, איסלפשוס, אתה אומר שהוא מתגלה בו, בפנימיות שלו, בתוכן שלו. אז רגע, איסלפשוס, צריך כלים. תלבש. תלבש פירושו שהוא מתבטא בו, הוא נמצא בו בפנימיות. להיות בפנימיות, דבר שהוא כלי, אז שייך להגיד שהוא נמצא בו בפנימיות. דבר שהוא לא כלי, איך אתה רוצה שהוא יהיה שם בפנימיות? קושקים וקלוחים, הדבר שהוא מנגד, קליפה. איך אתה רוצה שהליכוס יתגלה בפנימיות? זה הרי מנגד, זה הלם ואסתר על הליכוס. יש שיחה של הרבה בחיל חופטס. שיחה של הרבה, הרבה פשוט לומד פשט בהתניה. בעצם זה ממש אותם עניינים של המיימר. כשהרבה לומד את זה בהתניה, זה מאיר. הרבה הרי לומד שכל השייכת ואמונה, מה החידוש? החידוש של הבעל שם טוב. שאלה מפורסמת, הרי יש מדרש. אבל שם טוב אומר שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא בורא את העולם. כי זה כתוב במדרש, לא ישנו אצל השמיים. זה מדרש. שהדבר הבא ימצא כל הזמן, מה היחיד יש הבעל שם טוב? מה הרב אומר? החידוש של הבעל שם טוב זה איסלפשוס. לא עצם האיסהבוס. עצם האיסהבוס תקה כתוב במדרש. אבל מצד המדרש הייתי יכול להגיד, כמו שאמרנו קודם, איסהבוס בדרך מקי וריחוק. לא חייב להיות שהוא בתוך. הקדוש ברוך הוא מהווה בכל רגע ורגע. מחדש את הניברו, אבל לא שהדבר הווי נמצא בתוך עניוני של הניברו, במציאות שלו, בהגדרים שלו. להפך, בגלל שהוא בלי גבול, הוא אינסוף, הוא כל יכול, הוא יכול לעבוד. אבל המסהבי הוא בין הרייך אל המאהבי. וככה הבינו, עד חסידס, עד הבעל שם טוב. רק צריך אותו כל רגע ורגע, אבל לא שהוא נמצא בעניוני. להפך, איך אני מסביר איסהבוס? סהבוס הכוונה היא, הוא ציבו ונברואו, בדרך ממילא. דבר הווי, שם הווי, הוא אינסוף ובלי גבול. הוא עצמו לא נמצא בתוך הנברו. להפך, הוא אינסוף ובלי גבול, בגלל שהוא כיוך, הוא יכול לעשות משהו שהוא בעין עריך. אז המשהו הזה הוא בעין עריך, הוא לא קשור אליו, הוא לא. הגיע הבעל שם טוב, הוא אומר לא. הוא מלובוש איזבטך כל הריקים. נמצא באיפן של איסלפשוס. נמצא באיסלפשוס. אז כאן נשאלת השאלה, מי אומר שהוא נמצא בכל הפרטים? זה המשך של פרק א', זה הרבה מסביר. מה, למה אל תראה במעריך בפרק א'? אפילו אבונים, אופו, מים, גם שם זה נמצא, לא רק בשמיים. ואז אל תראה במשיך, מה שלא יוזכר, כל הנברואים, למה לא כתוב אבן בעשור המאמורס, וגימטרי, צירופים. זה שאלה שהרבה משל, כל פרק א' זה מיותר. תביא את זה, תראה בשם, גמרנו, מה כל העריכות שם? החידוש הוא בעניין האיסלפשוס. מכיוון שאתה בעל שם טוב בא וגילה, שהייתי חושב, איסלפשוס זה רק בשמיים. צורה שמיים, הם קהילים. אבל בארץ, קליפס, התרחת, דברים שלא כתובים בעשור המאמורס, דברים שכתובים בתרת, על דרך זה, זה מה שהרב רוצה להגיד פה גם כן. כן?
החידוש שלו, זה מה שהמים הממשיך. אירסוף הוא למטו, מטה דין תכליס, האפלוי, מהו האפלוי בעניין של מטו תכליס, כמו שאמרנו, שגם מטו מטו, שהוא לגמרי, לחייר לא כלי אליו, גם שם אירסוף נמצא, ובאופן של אסלאפשוס. Yeah, וזה החידוש פה. אלו, כלל גם יש עניין הקליפס. שהרי בנגיע לכל מציאו, למה אני אומר שגם בנגיע לקליפס? שהרי בנגיע לכל מציאו שיש בו אילום, לא ירגרו בי ככולו, כלל גם מציאו שהקליפס, ישנה הכלל שאינה יש היסס עצמי. אז דבר ראשון מצד היסבוס, הרי הכלל שאין דובר היסס עצמי, שזה נמצא בתוך הדבר גופה, כמו שאמרנו, שהדבר עצמו מספר לך, זה לא רק בנגיע לעניין עם ניילים, זה כל דבר, גם קליפס צועק את זה. הכוח צריך למה שגם מציאו זו נכללת, משקור סבאת המחאי אסכולו. ועל זה מביא במים, מה שאומר עזר, שקודש ברוך הוא זון ומפרנס, ומכאן נראים עם הבית סיכינים. זה מאוד מעניין איך זה עובד פה במים. זה מאוד מזכיר את הכלל, איך לשון יש, בוא ללמד ונמצא לומד. כן, יש כזה לשון, בוא ללמד ונמצא לומד. משהו בא ללמד, ובסוף הוא לומד, המלמד. הופך להיות כזה ממש אותו דבר. מצד אחד, בסעיף הקודם, הרב דיבר, כתוב האטום חי, כי בגילוי חיוס מגלה את העניין של סלאפשוס, כל העניין. ומה מחי, אנחנו לומדים על המאווה. אם החיוס זה בדרך סלאפשוס, אז גם יסבו זה דרך סלאפשוס. כי אז אני אומר, אם דובר יסס עצמי, זה נמצא בתוך הניבו. אז הבן אדם מתחיל מהחיוס, מהחיוס הוא מגיע ליסבו. עכשיו אנחנו עושים הפוך. אחרי שאנחנו יודעים שהאיסאבוס הוא בדרך אסלאפשוס, זה שאין דובר איסס עצמי, זה אומר שהדבר הבא נמצא בתוך הניברו, בתכן שלו. אז אם ככה, זה גם בקליפה וסדרה אחר. כי הרי הכלל שאין דובר איסס עצמי, זה כלל בכל דובר גשמי. גם קליפה. ואם זה נמצא, אם זה וורד באסלאפשוס, אז אם ככה יש אסלאפשוס גם בקליפה. אז אם ככה, גם המחיה, זה הולך גם הקליפה בסדרה אחר. זאת אומרת, אנחנו עכשיו עושים את התנועה הפוכה. זה מה שהרב אומר. מכיוון שהכלל שאינו בסדרה עצמי זה גם בקליפה, וממילא מובן שגם אני אגיע לחיוס, זאת אומרת, זה שהליכוס באסלאפשוס, אז זה לא רק בעניינים של היתר, או עניינים של קדושה. אלא אפילו בעניינים של קליפה בסדרה אחר. איפה זה מובהר? זה המים החזל. שהקדוש ברוך הוא זון ומפרנס מכאן נראים וכזה. לכן הוא מביא את המים החזל הזה. המים החזל הזה כבר לא מדבר על איסאווס. מדבר על חיוס. זון ומפרנס. ומה הוא אומר? שהקדוש ברוך הוא בעצמו, אין סוף, הוא זון ומפרנס מכאן נראים עם הבית סכין. מה הדיוק פה? אז גם פה הרב, צריכים לשים לב פה כל הזמן במיימר. כל פרט פה זה מדויק, כמו שאמרנו. גם פה, במיימר הזל הזה, הרב יסביר את שתי הפרטים. מה הם שתי הפרטים? דבר אחד זה שהוא באסלאפשוס בדבר הכי קטן, אסלאפשוס בדברים הכי תחתונים, ומצד שני זה באותו תקף. לא שהאסלאפשוס זה צמצום, זה יריד, אלא שהוא נמצא בכל התקף, באמתו בדיוק כמו שבמיילו. וזה הדיוק פה. פרידיק רבי יכול להביא עוד מאמרי חזל, עוד פסוקים. דווקא המים החזל הזה מדגיש שהקדוש ברוך הוא, אותו הקדוש ברוך הוא, אותו אין סוף, שהוא נמצא בפנימיוס, זונו מפרנס, איסלאפשוס, בקרן הרעימים, אותו הקדוש ברוך הוא נמצא באותו תקף בבית סכינים. מה הסברה? והנה, קרן הרעימים היינו הבריאה הכי גדולה. בית סכינים היינו הבריאה הכי קטנה, כן בגשמיוס. כמי כאינו ברוך נייס העניינים, שהרגש בסטל שמונה רוך נייס, אז גם ברוך נייס יש קרן הרי משבית סכינים. מה זה העניין? ניסה בספר טובו רקס. טובו רקס זה ספר של שולחון אורך על פי קבולה. טובו רקס היה תלמיד מחיים ויטל, תלמיד של אריזל. אחד מגדולי חכמי סוריה, כשחיים ויטל ברח מ... צפס, לדמשק שם. אז שם הוא היה אחד חיים הכהן. קיצר, הוא היה מגדי לרבונים, הוא כתב ספר של הלוכה על פי קבולה. כתוב ברקע, זה מובן במחסידס. שקרן הרעימים, הם סויד עשר קרונס. קרן הרעימים
זה הדרגה הכי גבוהה, שזה הולך על עשר קרונס, שהוא עשר ספירס זה כסר. שערי ראים הוא גובה ימי עית. עניין, בספיר עשר ספירס הכסר. קרני ראים, כל זה הכי נשבקסר גופה. אז קרני ראים זה עשר ספירס שבקסר. עשר קרונס, עשר קרונס זה כתוב במדרש, בכל קרני ראשי מגדי, התרומם לקרני צדיק, בתהילים. אז כתוב במדרש שיש קרני צדיק, יש עשר פעמים קרן שכתוב בתנך, על כל מיני צדיקים, יש אצל, אצל משה רבינו, אצל אברהם, כל מיני שמוצאים את הלשון קרן ונגיע לכל מיני דברים נעלים, אז זה עשר קרונס, קרני ראשי מגדיה, אז תרממנו כאן הצדיק, הקופונים. אז מה אומר פה הרבה? מה זה העשר קרונס? עשר קרונס זה ספירה של בקסר. תכניס ארוך ניאס. בעצי קינים, היינו בריאו הכי קטנו גם ברוך ניאס. שהיא קטנו מצד הליכוש שיש בו. זה שאומרים שמציקיני מבטא את הדבר הכי קטן, מתכוונים לא רק בגשמיאס, אלא ברוכניאס. שהוא עניין הקליפה. כך כתוב בטור ברקס. שהעניין של קינים ובציקיני מסמל את הקליפה. מה הסברה? אז הרב נותן הסבורה. כל זה, הקטע הזה, זה מימה של הצמח צדק. מציינים פה באורש 63, זה מימה של הצמח צדק. יש מימה מפורסם של הצמח צדק, על הגמורה בו בבסרה, שם הרב בנוי. חי סורו. יש כתוב שמה שרב בנוי, כמו בבסרה מספרת שהלך לציין את המערות, והוא הגיע למור הסמך פיילו, ואז הוא ראה את אליעזר, הוא רצה להיכנס לתוך המערה, ואז הוא ראה את, שאל אותו מה עושה אברום אבינו, סורם ואברום, שסורם הוציאה את הקינים מהשערות של אברום. זה גימורה. זה מהגימורה שאי אפשר להבין בלי חסידות. אז יש מיימר של אלתר רבי, רב בנוי. צמח צדק מסביר את זה עם אז שמה, נגיע לסיפור הזה, מה היה הסיפור עם הקינים, מה זאת אומרת שמנקל את הקינים. אז זה הוא מביא פה את העניין. כאיסה בפרי יצריים, בירוין ערוך נדה קינים, קינים בגימטרי קוף חוף. ורוימז על קוף חוף צירופים בשם מליקים. זאת אומרת, יצריים אומר שהעניין של קינים, הוא מדבר את זה בנגיע לפסח. בנגיע למקס. מה העניין של מקס קינים? דווקא מקס קינים זה היה התחלת הגאולה. יותר מדווקא במקס קינים כתוב אצבע הליקימי, דווקא אז הוא הגיע לקורא שחייב להיות הליקים. אז מסביר מה זה אצבע הליקימי. כי קינים בגימטרי קוף חוף. בעצם כתוב שכינוי, יש כינוי ויש קינים. כינוי זה בגימטרי הליקים. חוף נון ווב יוד בגימטרי הליקים. קינים זה בגימטרי 120. 120 זה הצירופים של שם אלוקים. צירופים זאת אומרת, אתה לוקח את החמש אותיות של אלוקים, אתה יכול לצרף את זה ב-120 אופנים. זאת אומרת, א' ל' כ' י' מ', א' מ' י' כ' ל', י' מ' ל'. יש 120 אופנים איך לערבב את החמש אותיות של שם אלוקים. זה בחסידות מוסבר שה-120 צירופים, קוף חוף צירופים, זה כל הצמצומים של שם אלוקים עד למטו מטו. זאת אומרת, החיו של הקליפה וסטרחה, זה העניין של הקוף חוף צירופים של שם מליקים. זה הריבוי הצירופים, שעל ידי זה נעשה ריבוי צמצומים, עד שנעשה מזה עניונים של סטרחה ממש. והיינו, ששם מליקים, בגימטריה הטבע, נקרא מוגן על שם הוויה. מה העניין של שם מליקים, טבע, שהוא מוגן? הוא מלביש את שם הוויה. ולכן נקרא בשם קינים ולא שם קינוי. העניין של קינים זה עניין של קינוי. כמו שהכינוי מלביש ומעלים על הדבר שהוא מכונה בו, שהכינוי בו במוקים השם. עניין של כינוי זה שהוא מעלים על השם והוא נותן לו כינוי. והוא עיבוד השם. זה סוג של לאבד את השם, לאבד עם א'. כמו בתשובס מעריק, מה הוא מתכוון? תשובס מעריק זה שאלס ותשובס בהלוכה. רבי יוסף קולון זה היה אחד מהגדול החכמי הספרדים הקופונים, הוא כותב תשובה בנגיע להלוכה בהלכות גיטין, מתי כותבים המכונה ומתי כותבים המזכריה. יש בגיטין שמות, בן אדם שיש לו כמה שמות, אז לפעמים כותבים פלויני דמזכריה פלויני, או פלויני המכונה פלויני, מה ההבדל? אז הוא מסביר שההבדל במזכריה, מזכריה זה כשמדובר על שתי שמות שהם דומים זה לזה. כמו נגיד אריה לייב, צבי הירש,
טויב ברז, כאילו זה שמות, רק התרגום של השם הזה ביידיש. הוא טוען שגם יהודו אריה זה גם כן, זה אותו שם, כי גור אריה יהודו, כאילו מכאן שהתרא קוראת ליהודו אריה, אז זה הופך להיות, אז זה נקרא דמיסקריה. זה אותו שם רק במילה אחרת, בביטוי אחר. יש אבל המכונה. המכונה זה כשאין שום קשר בין השם והכינוי. כן? זאת אומרת, כשהכינוי זה לא התרגום, זה לא הפירוש, זה מילה בפני עצמו. בן אדם שקוראים לו אברום ואנשים קוראים לו אלברטו. אין קשר במילה הזאת למילה הזאת. ככה זה מנהגי עולם שהם קוראים לשם הזה. זה נקרא כינוי. כי הכינוי זה לא מגלה, זה מסתיר, זה עניין אחר. בקשר לזה הוא מביא את זה. עניין בהלוכה, אבל הרב לומד בזה עניין מרסידס. יש העניין שכינוי בו במוקשם והוא איבוד השם. אז ממילא מה זה עבוד פה? עבוד פה זה שכינים, מה זה כינים אם ככה? כינים זה שם אליקים, ולא סתם שם אליקים, אלא שם אליקים כמו שמעלים לחייר השם הווי. עניין של אלם ואסתר, כינוי, מאבד את השם, כאילו השם הווי לא מאיר פה, מאיר פה משהו אחר. מאיר פה עניין של אלם ואסתר עד שנהיה עניין של קליפה בסתרה אחר. כפירוש הרב המגיד, בעניין נגעת שמו, עבד שמו. אז כאן נכנס התרא של הרב המגיד על המילים נגעת שמו, עבד שמו. אומר המגיד, מה הפשט נגעת שמו, עבד שמו? פירוש בפרקי אובס בפשטו זה, מה הפשט נגעת שמו, עבד שמו? בפרקי אובס הפשט, שאם אתה רוצה שהשם שלך יתפרסם, אז זה עצמו מאבד את השם שלך. כאילו הרודף אחרי הכבוד, הכבוד נגעת שמו, בן אדם שרוצה להתפרסם, עבד שמו זה מאבד את השם. אבל הוא מסביר את זה בפנימיות העניינים. אומר הרב המגיד, הפשט נגעת שמו, עבד שמו, הוא מסביר, שכדי ליאס נגעת שמו, הקדוש ברוך הוא רצה שהשם שלו יתפשט בעולם. נגד, בלושן, נמשך. שזה גם כן הפירוש בפשטות במשנה. הקדוש ברוך הוא רצה שהשם שלו יומשך למטה, פה למטה. עכשיו, אם היה השם הוויה, אז לא היה עולם. הכל היה בטל. אז הקדוש ברוך הוא לא היה מתגלה בעולם. כי לא היה עולם. כן? הקדוש ברוך הוא רצה שהשם שלו יתפשט פה למטה. אז מה הוא עשה? הוא היה צריך להעלים על שם הוויה. פשטוס, כן? מה שאומרים, כן? שכל זמן ששם הוויה היה בגילוי, לא היה מוקם לאילומס. וממילא לא היה הספשטוס הליכוז בעולם. כדי שהספשטוס הליכוז בעולם, הקדוש ברוך הוא היה צריך להעלים על השם שלו, שם הוויה, עבד שמי, היה צריך לאבד, עם א', את השם הוויה, לאבד כמובן לא במובן הפשוט, אבל להעלים על העניין של שם הוויה, כדי שיוכל להיות הסגל לשם עדנה. המגיד מסביר עם זה את מה שכתוב, שאסור להגיד שם הוויה, שאני ניקחו, לא כמו שאני נכתב, כך אני ניקחו, כאילו שהקדוש ברוך הוא כותבים הוויה, אבל אסור להגיד הוויה. צריכים להגיד עדנאי. מסביר למה? כי השם הוויה, העולם לא יכול לקבל את זה. ולכן צריכים להעלים את זה. אסור להגיד ככסובה. מסתירים על זה, ואז מתגלה שם עדנה, שם עדנה זה השם ששך לו. זה הפשט נגעת שמו, עבד שמי. דרך אגב, התרא הזאת של המגיד, הרב דיבר על זה באריכוס בטוב של חוף א'. תסתכלו בבוסי לגני, חוף א', שם יש אריכות, זה התרא של המגיד בחוף א', כאן מעניין שהוא מביא עוד פעם את התרא הזאת. שם יש יותר אריכוס על זה. שם הרב מביא גם שנגד, יש לזה שני פירושים גם. נגד מלשון המשוכה, נוגיד ונמשך, זה בלשון הרמי, ויש גם כן את העניין של נגד מלשון נוגיד מלוכה, נוגיד, נוגיד עניין של שר. אז גם זה אומר, נגד שמו, כשברוך הוא רצה להיות נוגיד, עודין, שם עדנאי, להיות מלך על העולם, נוגיד, אז עבד שמי צריך להעלים על שם הווי. אבל עבוד הוא שיש פה איסאלמוס, של השם של הווי, כדי שיוכל להיות עניין של הלם ואסתר. ממשיך הרבה ואומר, כמיים הרזל, הולך הקודש ברוך ומלך תקשונו עד למטו מטו, ותחתינים לקנס לשם. קודש ברוך הוא רצה לרדת פה למטה, כדי שיתגלה שם עדנאי. הרי זה על ידי עבד שמו שנבד השם ונשאר הכינוי. ונמצא שבהיצי כינים מהיר על עניין הקליפס, שגם שום נמשך העיר והחי הסליקי. אז מה הרב רוצה להגיד פה?
רק על אבות. מאוד קל להתבלבל פה. צריכים להחזיק ראש. מה הרב רוצה להגיד פה? אז זה אלם ואסתר. אז הקינים זה העיבוד של השם. זה כינוי. הוא לא נמצא. הרי הרב רוצה להגיד שהוא כן נמצא. מה כל אבות פה? אנחנו רוצים להגיד אין סוף למטה דין תכליס. עד הרב. כל אבות פה של הסעיף זה המשך לסעיף הקודם. ויאת אומך יש כולו, מה עברנו? מה אפשר לדעת אומך יש כולו? שהאיר אינסוף נמצא בתוך המטו, יש פה שני קצובס. מצד אחד הוא מתלבש בהמטו, באופן שיש פה הציור של המטו, חיוס, הסתלבש בהגדרי המטו, ויחד עם זה הוא נשאר איר אינסוף. בינתיים מה שאני רואה פה, לכי יראה, זה אלם ואסתר. מה עבוד של הקינים? הלושנו, הזון הוא מפרנס. אותו זון הוא מפרנס, אותו עיר אינסוף, אותו הקודש ברוך הוא, שהוא נמצא בקרן רעימים, הוא נמצא בספיר שווה כסר, אותו הקודש ברוך הוא זה שהוא זון הוא מפרנס בהבי ציקינים. איפה נמצא פה עבוד הזה? שמצד אחד זה קינים, קליפה, סטרה אחרי, אלם ואסתר, מצד שני הרסוף נמצא שם ובכל התקף. אז לחיירה יש לו אמר שזה ההוספה שהרבא מוסיף שלא כתוב בתרס המגיד. מכניס את זה פה. אולך הקודש ברוך הוא מלך תקשון או ליקנס לשם. לא כתוב בתרס המגיד. לא כתוב במים של הפרידיק הרבא גם לא. מה מכנס פה פתאום? אולך הקודש ברוך הוא מים החזל חדש. נראה לה שפה נמצא הביור. אבות של אולך הקדוש ברוך הוא דלת חמש מישון או ליקנס לשם, אז זה מוסבר בחסידס. והרב דיבר על זה גם כן קצת לפני זה, בטוב שחוף ג' יש ביוד בסתמוס, יש מים השלם על זה. יכול להיות שלכן הרב פה לא נכנס לזה, כי הוא סומך שיזכרו שהוא דיבר על זה. הקופונים, חצי שנה קודם, יוד בסתמוס, טוב שחוף ג' יש מים, כמדומה אני מתחיל מהטויבו אם אני לא טועה, ושם הרב מסביר בעריכוס את כל העניין של מה הפשט הולך הקדוש ברוך הוא, מלך טוב קובשון הליקנס לשם. ומה זה אומר? והעבוד של המיימר שם זה, הנקודה שיש פה, מצד אחד כל הצמצומים שהקדוש ברוך הוא עושה, שהווי מתלבש בליקים ובקוף חוף צירופים, כל הירידה של סדר השטל שלו, חמש מישונו זה סדר השטל שלו, והירידה היא בשביל שיהיה לא הווי אלא עדנה, כן, כמו שאמרנו, אבל מה תכליס הכוון, הוא אומר, ליקנויס, ליקנויס לשם, ליקנויס לשם, קיניין, חסידס הרי תמיד אומרים, קיניין זה אצילוס, ברוך כוינך, קיניין זה גילוי האלם, זה לא יש מאין, ליקנס לא שם הפשטו שבה בחינה של שם בהצמצום בהעוד יהיה יסגלו של שם הוויה. זאת אומרת המטרה זה לא להתנתק בחיצייני, זה עניין של איסאלמוס איסלאפשוס כדי שיהיה עולם, אבל מה הפנימיות ליקנס לשם שסוף כל סוף על ידי כל זה יתגלה שם הוויה בתוך שם אליקים. אז לחיירה זה מה שהרב רוצה להגיד פה גם כן, אבות הוא מצד אחד כקינים, קינים זה כינוי, וכינוי זה לבוש, לא סתם לבוש, לבוש שמסתיר ומעלים, לכן ים איזה קליפה בסתרה אחר. ויחד עם זה, זון ומפרנס. מה נמצא בתוך הריצי קינים? מה נמצא בתוך הקליפה בסתרה אחר? בפנים, במהות הפנימית, נמצא שם העיר אינסוף, ועיר אינסוף בכל התקף, לכן זה ליקנס לשם. איפה רואים את זה במוחש? אז יש פה אוריות בייס. תסתכלו באור ידבי, זה אור מאוד מאוד חשובה לפי כל זה. ולא כן אומר הרב במצרים או יומק הסכינים. כי מיני יובי אבא לישדה בי נהגה. זה קרה במצרים. אותם קינים שמסמלים את הקליפה בסתרה אחרי בכל התקף, הקינים האלה הם אלו ששברו את קליפס מצרים, אצבע לקימי. זאת אומרת, הנה פה אתה רואה שהקינים, העיר אינסוף נמצא בתוך הקינים. זה מתגלה ברגע שלוקחים את הקינים גופה ומהם מקים את מצרים. מיני יובייה בלשדבק. ועד איזה אוכל יצאים מצרים, יצאים מהמצורים וגבולים. איך יכול להיות שאותם קינים הם אלו שפעלו את היציאס מצרים? למה? כי העיר אינסוף נמצא בהם.
אז בחיצי עניאס יש פה אלם ואסתר, בפנימיס עד הרבי, פה נמצא עיר אינסוף בכל התקף. ולכן דווקא על ידי הקינים נהיה השבירה של קליפס מצרים. אז זה לא סתם עיר אינסוף, אלא זה עיר אינסוף בכל התקף. שזה אבות שיציא מכל המצורים וגבולים, היא הגיעה דווקא מתוך הקינים, מתוך המציאות הזאת. ועל דרך מים הרזל, אין אין מלבד, אין אפילו כשופים. העניין הזה מרומז גם במים הרזל, אין אין מלבד, אין אפילו כשופים. מה הוא רוצה להביא את המים הרזל הזה? לא ברור פה, הוא מביא את זה ככה. זאת אומרת, הנקודה היא, כן, לפי ההמשך העניין במיימר, סתם להגיד אין אין מלבד, הוא כבר אמר קודם, הרבי כבר אמר בסעיף, באור היוד, שפה אנחנו לא מעוניינים לדבר על אין אין מלבד, מצד אין אין מלבד, אלא אבות הוא באסלאפשוס. אז אם ככה הרב לומד פשט, שגם זה הפשט אפילו כשופים. אין עיד מלבד אפילו כשופים, הכוונה היא שהכשופים גם כן במהוסום, בפנימיוסום, בפשטוס כשופים זה אלם ואסתר הכי גדול על הליכוס. פשטוס, כן? כישוף. זה הסתיר על הליכוס. מודל אצלן, כישוף. חשיף לא הייתי חיים. וכאן אומרים, עד הרבה, אין אין מלבד אפילו מייסק שופים. אתה יכול להגיד, אין אין מלבד, כי הקדוש ברוך הכל, לגבי הקדוש ברוך זה לא קיים. כמו שהרמב״ם אומר, וילחויס, ילחויס אבי לזורי, שבעצם זה הכל בלוף, הכל שקר, הכל לבל עבודים. אבל זה לא עבוד פה. פה עבוד הוא להפך, שהוא נמצא בתוך. זאת אומרת שגם על ידם מתגלה הקדוש ברוך הוא. באיזשהו אופן. אז באמת, פה לא מוסבר. אבל יש בלקוטי סיכס, בשיחה שדיברנו קודם, החלק חופטס, כל השיחה הזאת של איסלאפשוס, אז הרב מביא שזה הפוסוק, אלתר רב התחיל את התניא עם הפוסוק, ידע את האיים השווי של רוח הגאווה אלוקים השומעים ממעל ולא רוצים לתוך הסינואיד. למה אומרים כל הפרטים האלה? אז הרב מסביר שזה עבוד של איסלאפשוס. יש שומעים ממעל ויש אורץ מתוך אז ויש סינואיד. וזה שמחלקים אותם להדגיש שבכל עולם ועולם הוא מתגלה לפי עניוני. האיסלאפשוס של הדבר הווה היא בתוך הפרוטים. והרב מביא אין אויד, אז הוא מביא מים החזל, באורש שם הוא מביא אין אויד, אפילו חלולי של אילון, שזה החול לא מוקרים פונוי, שחיירה היפך הגילוי, גם שם אין אויד, והרב אומר, ועל דרך מים החזל, אין אין מלבד, אפילו מייסק שופים. אז שם זה הולך ממש טוב, איסטוס הרב רוצה להדיש ככה, זה עבוד. שגם בעניינים של חיירה נראים סתיר אל הליכוס, הליכוס שם נמצא באיפה של איסלאפשוס, רק שלוקח זמן כשזה מתגלה. אבל זה לא הפשט שבעצם הוא נמצא ונמצא בכל התקף, זה עיר אינסוף, באמתו, מתו נמצא עיר אינסוף ונמצא עיר אינסוף בכל התקף. איך מסבירים את זה? זה נראה בהמשך המים, עדיין לא הגענו להסבר. אבל זה המציאות. ולמעשה זה מתבטא בכל מוקר לפי עניוני. אז כשהגיע מהקסקינים ראינו את זה. איך שעיר אינסוף נמצא בתוך המקום הכי תחתון, שלכן מהקינים גופי הגיע הקליפה השבירה של קליפס מצרים. זה בניגיע לעניינים של קליפה וסתרה אחר. והנה נסבר לעיל שהמשוך למטו מטו כולל סגם או עניינים שהם למטו מהקליפס. ממשיך הרבה הלאה במיימר ואומר, רגע, עדיין לא הגענו למטו, יש מטו יותר נמוך. קליפה וסתרה אחר זה עדיין לא תחתיס המטו. יש מטו יותר גרוע. דהיינו משעבר על רוצן הבירה. האדם שעובר הבירה הוא יותר גרוע מהקליפה. דיברנו קודם. וזהו מה שמאמשר במיימר, כמו שכוסוב עם עסק שומעים שום אותו והציר שאילי נקו. על זה הולך הפוסוק הבא. להסביר איך שגם בעברי הבירה והעונש על עברי הבירה, שאויל, גם שם העיר אינסוף נמצא ולא סתם נמצא, נמצא בכל התקף. סלאפשוס בהשאויל, ויחד עם זה, זה עיר אינסוף בכל התקף. וזה הפוסוק, עם עסק שומעים שומעות, והציר שאילי נקו. שערי עניין השאויל, לא אינש לא עברי אווירי. ועל זה נאמר, והציר שאילי נקו, שגם שום יש נו עיר אינסוף. אפילו בהשאויל, היא נקו. מה הפוסוק אומר? איך הפשט בפוסוק? עם עסק שומעים שומעות, והציר שאילי נקו. מה הניגון? איך סילים מנגנים? אני זוכר מנדל פוטרו והסיטואל על זה. שחסינים מנגנים את זה בשמחה. מה כאן השמחה? השמחה היא שאותו אילברשטר, זלבר גוט, שנמצא איתך בשומיים, בעניינים הנעלים והגבוהים,
אותו איבשטו ממש נמצא יחד איתך גם כשאתה בשל תחתיס. הוא נותן לך את היד, נותן לך את הכוח, הוא נמצא שם בשביל להוציא אותך משם, כדי לתת לך כל... לא, מדרגה מצומצמת. עוד עוזר בעיר אינסוף, עם כל התקף, כמו שהוא בעסק שומעים, אותו עיר אינסוף הוא נמצא גם בעציר שחיל. הנה כל עם אותו תקף. עיר אינסוף נמצא בהשל... עכשיו הרבי יסביר את זה, עם עמית על הרבי, אבל זה היסוד. האור י' ג' ולכן נברא השואל ביום שני, שבו נברא סמך לייקס, מה שאין כי ביום ראשון שנקרא יום אחד, לפי שהיה קדוש ברוך הוא יוחד בילומי. מה רוצה להגיד עם זה? שני הקצוות. מצד אחד אתה כזה מטו מטו וייסו, השואל, הוא לא שייך ליום ראשון, דווקא יום שני. מצד יום ראשון, אז לכתחילה אין יחס, אין שייכס, אין מטו. זה על דרך כמו שהרב אמר קודם, מצד אין מלבד, אין בכלל מטו. זה, לכן מצד יום ראשון אין בכלל יחס כל המציאות של המטו. יום שני, שם נברא עניין של מחלקס. זאת אומרת, שם יש מושג של מטו. Yeah. ולכן השאויל נברא דווקא ביום שני, ויחד עם זה אומרים שהציו שאילי נקו, שהאירנסוף מתגלה בהמטו מטו. וזהו גם עניין שיהם הכיפורים, כמה אמר הזל, ימי אחד ימי הכיפורים, שיהם הכיפורים מן השעות נשאלת. על דרך זה ימי הכיפורים. שיהם הכיפורים נקרא ימי אחד, אז המדרש אומר, כי ימי הכיפורים זה על דרך יום הראשון, שאין בכלל שאויל, אין סוטן, אין יחס לאומד. מה הוא רוצה להגיד עם זה? אולי, אולי יש לו אמר שזה בהמשך לתרס המגיד. אומר, סבורי, לא יודע. במגיד, תרס המגיד, הרבה מביא את זה, אמרתי לכם, במיימר של טוב שחוף א', שם מביא את זה יותר מהפרוטים. התרס המגיד, זה אומר, אנחנו לא אומרים שם הוויה, אומרים אדנאי. כי העולם לא יכול לסבול שם הוויה, רק שם אדנאי. ביום הכיפורים, אבל הכהן גדול היה אומר שם הוויה ככסובי. כי ביום הכיפורים, העיר הבחינה של שם הוויה, כפי שזה עלי בדמץ, כמו שיהיה לא סדלובי. לכן היה הספשטוס הגש מזה, אז הרבה בחוף א' מסביר את זה מאוד גשמק. לא שבימים הכיפורים אין שם אדני, אלא שמאיר בגילוי הפנימיות של שם אדני, ואז אפשר להגיד הוואי בגילוי, על דרך כמו שיהיה לא סדלו, ותסתכל שם במיימר שהרבה מסביר את זה. אז יכול להיות, אני לא יודע, זה וורט שהרבה אמר בשבת, זה נמצא פה בעורף, כי הרבה אמר את זה במיימר שעולל שבת זה יום שבת. אז קשה לדעת באיזה קונטקסט, לאיזה פרט הרב אמר. אבל אולי יש לאמר שזה בהמשך לנקודה הזאת. יש את העניין ששם הבא מתלבש בשם הליקים, שזה העניין של בית סיכינים. ושם זה כמו, במטו. יש אבל איפה שמתגלה האמת, שזה העניין של ימי הכיפורים, על דרך ימי ראשון, ששם לכתחילה אין שום מציאות חוץ מהקדוש ברוך הוא. הקופונים. כאן מתחיל עכשיו הסבר נפלא, מיוסד על המיימר של עמית על הרבי, שיסביר לנו את הנקודה הזאת, של אירנסוף למטה, מטה דין תכליס, גם בשל תכליס. גם בכזה מקום שהוא לגמרי, הופכי, לא רק קליפי סטרה אחרת, אלא מקום שקשור עם עברי אווירה, גם שם נמצא אירנסוף. לא יודע, ללמוד את זה היום, או לשיר את זה לשיעור הבא? מה אתם אומרים? מאוחר כבר. קופונים, אני אגיד בעל פה נקודה, כי אנחנו צריכים לזוג קצת במיימר. נקודת העניין בהמשך העניינים פה, מה הרב הולך להגיד? אבות של עמית על הרב, הוא עומד על הפסוק הזה, עמית על הרב אומר אבות עצום. אם מסק שומעים שומע אותו והציר שאיל נקו, שבאירנסוף שנמצא בשאיל, הוא אותו אירנסוף כמו שנמצא בשמיים. כן? אז הוא אומר, עמית על הרב אומר את זה בקשר לעניין של הסיירס. זה מיימר של ציציס. מסביר את ההבדל בין תחילס ללובן. יש ציציס לבן, יש ציציס תחילס. ציציס זה סיירס. עכשיו, בדרך כלל, תמיד בחסידס, מדברים על סיירס, ידוע, מוסבר בהרבה מאמורים. יש סיירס של קדושה, יש סיירס של קליפה. נכון? נוזיר זה סיירס של קדושה. אצל אישה, סיירס זה קליפה. ושם לכן כאן צריכים להסתיר את הסרות, לחתוך את זה, וכאן צריך שיהיה דווקא סרות. מה נפשך? אם זה... זה טוב או לא טוב, מה יש בסערות? אז מה מסבירים? סערות זה צמצום. אז בדרך כלל ההסבר ברוב המאמורים איך מסבירים, סערה זה צמצום, זה הגדר של סערה. פשטות, כן, חיוס של סערה, זה חיות שבא על ידי דילוג, על ידי עצם הגולגלס, זה צמצום לגמרי. השפוע בדרך דילוג.
אז תלוי מאיפה זה מגיע. אם זה מהכסר, מהבלי גבול, מקום הרבה גבול, אז עד הרבה, בסערה מתבטא העומק שלו. זה, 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 זה קדוש. שערות כאלה מגיעים ממקום נעלה, שערות האלה זה קדושה. אבל אם זה כבר ממדרגה מצומצמת, סיירה של מלכוס, סיירה של, של גבור, כבר גבור מצד עצמו, תוסיף לזה עוד סיירה, זה, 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 זה גיניק הסחיציינים, זה לגמרי ללום הזה. ולכן הסיירה של אישה זה ערבה, לווים שהם גבורס צריכים לחתוך, מה שהם כקויאנים, שהם חסד, עד רבה, בהם הסיירה זה דבר קדוש. זה סקן ארן שירד על פי מידוי סוף. אצל הקויאנים הסיירה זה דבר, אסור להם לנגוע בסערות. כי להפך, כי הם בדרגה של אירן סוף של בלי גבור של חסד, אז בשבילהם הסיירה זה ביטוי של קדושה. אצל הלווים שהם גבורס, הסיירה זה קליפ. זה כתוב בהחסיד תמיד. מגיע מיטה לרבה ואומר, זה הסתכלות וחיצי ניסיון. אבל עלי בדי אמס, איזה לאומה זה עושה ליקים. אומר עמית על הרב פרושך. איזה לאומה זה עושה ליקים, איך לומדים את זה תמיד? איזה לאומה זה עושה ליקים. פשטוס, קליפה, הפוך מקדושה, כן? אז בקדושה סייר זה דבר טוב, וקליפה סייר זה דבר טוב. עמית על הרב אומר, לא, יש פה דיוק אחר. עושה ליקים! אותו אליקים שנמצא בזה, אותו אליקים נמצא בלאום הזה. זה לא פחות אליקים. דר זלבר אירן סוף, אותו איברשטר, שהוא נמצא באסיירס דה קדושה, אותו אירן סוף נמצא באסיירס של הקליפה. ועד הרבה, העניין של דילוג אסיירס, זה להפך, זה ביטוי של הבלי גבול שלו. סיירס זה דילוג. חי שבא באיפן של דילוג. דילוג מבטא עניין של, של בלי גבול. זה עבוד שלה, למליוסה, לא לגריוסה. דילוג, דילוג פירושו כשלמרות שצריך לקפוץ, לדלג, אז זה מבטא שהוא, הוא, אין לו הגבלות, הוא יכול לרדת למטו-מטו. אז כשהוא נמצא במטו-מטו, במקום של שאל, במקום של קליפה, זה הוא עצמו, ועד הרבי, מה הוא עושה שם? מה אירסוף עושה בתוך השאל תחתיס? הוא נמצא שם כדי לתת כוח לבן אדם שהוא נמצא בשל תחתיס, כדי שהוא ישים לב שהוא תרחק מהקודש ברוך, הוא במילא, אז הוא יחפש אותו. הוא במילא יש לעניין של תשובה ויועל, יגיע לעמק גרום. זה היה הסיפור של קוירח. ויועדו חיים שאוילו, והבנים של קוירח עשו תשובה, והם הגיעו למקום הכי גבוה. כן, זה הסיפור. קוירח היה לוי, שם היה סיירה של קליפה. קוירח לא רצה, לא רצה... כך כתוב במדרש, שקורך לא רצה לחתוך את השערות, זה היה טענה שלו. רק הקויאנים, למה לי עשו לי שערות? אז מה היה העונש? העונש לא היה סתם עונש, זה היה בעצם אותו עניין. שערות זה של תחתיס. שערות של קורך, זה עניין של אלם ואסתר. אבל מה נמצא בתוך האלם ואסתר? אין סוף נמצא בתוך האלם ואסתר. הינקו, אין סוף. ולכן, וידו חיים שאלו, שגם בשואל הם חיים והם יכולים לעשות תשובה. ועל ידי זה שבני קרח הבינו את הסוד, והם גילו את הקודש ברוך הוא בתוך השל תחתיס, הם הגיעו למיילה סבא לתשובה. ומיירית שאויל ויועל. זה הויועל, על המיילה ממדידו והגבולה שמגיעים דווקא על ידי, על ידי הבחינה של שואל. אז ממילה יוצא שהאין סוף נמצא בתוך שואל. עמדתו בתוך האלם ואסתר, בתוך החושך. זה ההמשך פה העניונים, כדי לדעת כאילו מה כאן הסוגיה, מה כאן ההמשך העניונים של המיימר. זה פשוט עניין נפלא ביותר, שהרב אומר פה. סתם, אם תרגימים את זה בעבד, מה שהרב רוצה להגיד פה את כל העניין. אז זה עבוד שנמשיך עוד אין סוף, גם במטו מטה דין תכליס, מוטב לדיינב, ליסד על מדי עושה, היועל, שהוא מגיע לתכליס האילוי דווקא מצמים מהמקום הזה. מאוד מעניין, אם תסתכלו במים של תושך חוב ג' שמים השנה שעברה, ששם הרב עדיין לא מדבר על החידוש של אין סוף למטו, רק מדבר על דרגות המטו, אבל בסוף המים, אחרי כל הדרגות שהרב יורד מטו-מטו, בסוף המים של חוב ג' הרב מוסיף ארבע מילים, שזה היסוד של המים הזה. והרב אומר, מה התכלית בכל זה? שיש עברה ושאיר הסוף נמצא אומר שמהרב יש ארבע מילים לא יידח ממנו נידח כמו שהתבאר בפרק הבא לא יידח ממנו נידח זה כל העניין לא יידח ממנו נידח זאת אומרת שלמרות כל האלם ואסתר וכל העניין
לא יידח ממנו נידח. אין אינסוף הוא למטו מטו, גם במקום של גמרי לחיי רובחי, אז אינסוף נמצא שם, כי בתרא אין שום אלווסטר אמיתי. אינסוף שם נמצא כדי להוציא את היהודים מתוך הבוץ הזה, כדי תוך כוח לעלות. ואם תסתכלו בפברנגן של י' שבט, תראו שכל הפברנגן לא הולך מסביב לזה. נגע לרבי, איסקשרס, תפקיד של הרבי סניה נשיאנו, שהם פועלים למטו מטו, זה עצום איך שהרבי מתרגם את זה אותיות של אבי.